אני אקח טיפה מבקבוק קולה, טיפה מבקבוק קולה, ואני אשים את הטיפה הזאת בתוך מעבדה, בתוך צנצנת, מבחנה קטנה, כמה זמן אני אחכה עד שיתפתח לי מזה בקבוק קולה? למה אתה צוחק? דקה. מטיפת קולה אפשר ליצור בקבוק קולה תוך דקה. זאת התשובה לסגנון השאלה. מה זה מטיפה אפשר ליצור בקבוק קולה? אי אפשר מטיפה ליצור בקבוק קולה. מטיפה אפשר ליצור אותך? מה לעשות? מה לעשות? איזה תשובה? מה לעשות? מה לעשות אמרת לי? לעשות עוד טיפה. אתה לא מתבייש. לי אתה אומר, איך אפשר מטיפה לעשות בקבוק כזה קטן? ומטיפה שרועה אפשר לעשות אחד כמוך גדול. וזה מה לעשות? מה לעשות? רק לאנשים פרימיטיביים כמוך אפשר לומר שמטיפה אפשר לעשות אחד כמוך. עכשיו אתה נכנס להשמצה. איך? עכשיו אתה נכנס להשמצה. לא, אני אסביר לך למה. אני אגיד לך איפה הטעות. איך מכרו לך את זה שמטיפה אתה יכול לבצר? איך קנית את זה? תסביר לי איך קנית את זה. אתה ראית איך שכפלו את דולי? את דולי? ממינוס טיפה. ממינוס טיפה. איך? אתה שומע? איך שכפלו. אז אתה מבין. מבין עשה את זה אדם פשוט. אדם פשוט לקח טיפה לא פשוטה. כן. מי עשה את הטיפה הלא פשוטה? אדם. אדם. כן. אדם גם המציא את הטיפה. לא. זה אתה מודה לו. אז מי שיודע לעשות מטיפה אדם מחבילה של חול על אחת כמה וכמה. אני אסביר לך, בוא תקשיב. אחת מהנשים הסבירה לאחד מהגויים, הוא שאל איך יכול להיות תחיית המתים, אדם מת, שמים אותו בקבר, ואחרי שמים אותו בקבר הוא מתפורר, ואתם היהודים אומרים, יש תחיית המתים. איך? איך? אמרה לו, יש יוצר מנוזל, ויש יוצר מחומר, יש פסל מנוזל, ויש פסל מחמר. מי גדול? היוצר פסל מנוזל או היוצר פסל מחומר? אמר לה מנוזל, להעמיד נוזל לאורך זמן, סיפור. אמרה לו, אם כך ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. מי שיצר את האדם מנוזל, מטיפה של נוזל, קשה לו ליצור את האדם מחומר, מחמר, מעפר שאתה מלגלג עליו? דבר שני אמרה לו, צא ולמד ממך אתה האדם, איך יוצרים כלי זכוכית? לוקחים חול עפר מהאדמה, שמים אותו בקור היתוך, מבשלים ומרתיחים באש את החול, לוקחים אחר כך שפופרת, נופחים בשפופרת, ויוצא כלי זכוכית. ממה הוא עשוי? מחול. וזה כמו אדם. מה קורה כשהכלי הזה נשבר? מחזירים אותו שוב פעם לקור ההיתוך, נופחים עוד פעם, ויוצרים עוד פעם כלי זכוכית. אמרה לו, צא ולמד. אם הברוא בעצמו שנברא על ידי הקדוש ברוך הוא, יכול הוא בעצמו כחומר ביד היוצר, לקחת את החומר וליצור, ולהחזיר אותו בחזרה למחצבתו, וליצור עוד פעם כמוהו, היוצר בעצמו שיצר אותו ונפח בו נשמת חיים, לא יכול?
על אחת כמה וכמה. אלא מה? האדם לא משתמש בשכל. הוא מחליט שהוא גדול מאלוקיו. הוא בוחן את הקדוש ברוך הוא. נשמה שבקרבי, אתה אומר אני לא מכיר. אז את כוחותיו של הבורא אתה רוצה? הרי הוא ברא את העולם יש מאין. וגלקסיות שאתה מתפעל במספרים אדירים. אז ליצור בן אדם מחול בעיה בשבילו?